אני פותחת את הערב הזה עם בציטוט של הרוויל הנדריקס: We are wounded in relationship and we are healed in relationship. אנחנו נפצעים בתוך קשר ואנחנו מתרפאים בתוך קשר. זוגיות, מערכות יחסים, זה הדבר המורכב ביותר שיש בעולם בעיניי. זה דבר שהוא מאוד כואב, לא, אולי לא אגיד מאוד כואב, מאוד דרמטי לפעמים, מאתגר, פוגע, וזה גם הדבר הכי יפהפה, מרפא, מרגש, מעצים, שיכול להיות. לפעמים בשני קשרים אחרים, ולפעמים גם באותו קשר. אבל כתבתי לנו את זה פה, שאין פצע, שזה האני מאמין שלי, אין פצע שאנחנו לא יכולים לרפא, אין בעיה שאנחנו לא יכולים לאתגר, ואין קשר שאנחנו לא יכולים לשקם. יש פה כוכבית, בסדר? ואנחנו נצלול על זה. אז בואו נעשה רגע, הנה יופי יופי. כולם עולים, ככה מאוד מעניין אותי, אחר כך גם תגידו לי אם אתם 50% מהקשר או 100% מהקשר, אם אתם לבד או ביחד. אבל קודם אני מציגה את עצמי מאוד מהר, כי מה שחשוב זה התוכן פה, זה הרצאה שאני רצה איתה המון זמן, בכל הארץ, וגם בקליניקה שלי. מה שאני מביאה לכאן זה, כמובן על החיים האישיים שלי, זה באמת באמת משנה חיים, אני לא מגזים. אז אני דין סלע גולדווסר, נעים מאוד, אני מטפלת רגשית, אני מתמחה במערכות יחסים וזוגיות, אני משלבת את הפסיכולוגיה המזרחית, הבודהיסטית, היוגה, הטאו והפסיכולוגיה המערבית. יש לי קליניקה לזוגות וליחידים, קליניקה פרטית, אני נמצאת גם בגרופ האג, אתם יכולים למצוא אותי ולדבר איתי. אני תכף ארשום את הטלפון שלי שיהיה לכם, כי אני יודעת שלפעמים בוערים פה כל מיני שאלות. וזהו, אני רק רוצה להדגיש שאני לעולם ולתמיד גם תלמידה שהולכת בדרך היוגה, בדרך של ה-CBT, של הפסיכולוגיה, של האימון הפסיכולוגי מתקדם. אני בת אדם ממש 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 בדיוק כמוכם. אז מה הולך להיות כאן היום? אנחנו הולכים לדבר על קצת רקע למה הזוגיות היא תחום כל כך מאתגר, כמו שאמרתי קודם. אנחנו נצלול מאוד מאוד מהר למה זה החשבון בנק הזוגי הרגשי, אם ככה קראתם את באתי אגיד את הביו, את התקציר של ההרצאה, בסדר? זה לב ההרצאה שלנו. אנחנו נבין איך הכלי הזה עובד, ובפרקטיקה מה אנחנו עושים, ונשאיר גם זמן לשאלות. תאתגרו אותי, בואו כאילו באמת תשתמשו בי, אני ממש שלכם היום. והנה, כמו שאמרתי לכם, אני בת אדם, הגילוי הנאות שלי, אני היום נשואה לבן זוגי אילן, אני אימא לגאיה, יש לנו גם כלב שאני במערכת יחסים מורכבת מאוד עם הכלב, אבל לפני כן, המון שנים אני הייתי במערכות יחסים מאוד מאוד לא טובות ולא מיטיבות. התמונה הזאת הייתה ממש מפירוק של בית, לא התחתנו, אבל ככה מי שחשבתי שיהיה בעלי, ושם זאת הייתה גם נקודת ההתעוררות שלי וההבנה, ומשם צללתי והחלפתי את המקצוע שלי לגמרי, ואת ההתמחות לזוגיות ולמערכות יחסים, למדתי עוד ועוד ועוד, והוכשרתי פה ופה ופה, ככה שאני חוויתי דוקטורט, גם בחיים על זוגיות וגם במוסדות. הגילוי הנאות הוא שהייתי במערכות יחסים מאוד לא טובות. מאוד מאוד לא טובות לאורך חיי. הן היו מלאות בכאב, ברכבות הרים, בהתחשבנויות, בהקטנות, בפחדים, בהמון חרדה לאבד את הקשר, איומים, ריבים, אבל לא ריבים שהם חלק מהזוגיות הבריאה, אלא עם ריבים שאנחנו גם לא יודעים איך לריב, והם גם מאוד לא מיטיבים הקשר, על סף הפוגענות, היה שם, חוויתי ירידה באהבה, ירידה בחשק המיני, כלומר, היה קשר, הקשר בעיקר האחרון, לפני
לפני בעלי היה מאוד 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 לא מיטיב, אבל גם לאורך השנים ככה הם היו. אני לא יודעת איפה אתם ממקמים את עצמכם על הנקודות האלה, בסדר? אם אתם מוצאים את עצמכם בוואלה, גם אני מרגישה שלא רואים אותי, או וואלה, גם אני מרגיש שאני באיזה שהם מאבקי כוחות, אני מרגישה שאני בחרדה לאבד, או אני מרגיש שאני מוותר על עצמי, או שהיא דרמטית מדי, או שהוא עושה לי סרטים מדי, בסדר? אנחנו כל הזמן נמצאים פה, שיראה לי שעוד מישהו שמנסה להצטרף. אנחנו נעים על על הסקאלה איפשהו. אתם איתי? רק סימון, משהו, נכון? אני לא רואה פרצופים, זה לא, זה, יס. תודה, תודה, תודה. איזה כיף. איזה כיף. חולה על האימוג'ים. אז מתוך זה, ומתוך הפצעים, ומתוך מה שאמרתי, באמת שלעזור לאנשים גם לייצר ולהיכנס לתוך זוגיות, וגם להיות, בסדר? בזוגיות, אם אנחנו בזוגיות ארוכה, זה הפך ממש למשימה של חיי. אני יודעת בוודאות, גם מתוך איך שאני חיה וגם מתוך כל המטופלים והמטופלות שלי, שאפשר להיות בזוגיות שהיא מרימה, והיא יציבה לאתגרים, ולא חסר לנו אתגרים, לא כבני אדם ולא בישראל. מאוד מאוד חשוב לי שתצאו מהזמן הזה עם ערך, שתיקחו משהו. במידה ויש את השאלה שהיא הכי אישית בעולם, אני כתבתי את זה, בואו נזכור שכולנו כאן, ככל הנראה, ממש ממש באותה סירה. אז אנחנו יכולים רק להפרות אחד את השני מתוך אותו מקום, כולנו כאן, בני אדם, נשים, גברים, מבוגרים יותר, מבוגרים פחות, בזוגיות צעירה יותר, או בזוגיות צעירה פחות, וכולנו יכולים לקבל ערך מתוך הדבר הזה. ועכשיו אנחנו מתחילים וממש צוללים לתוך התוכן. יש? מתרגשים? מאוד. יש! טוב, אז למה, אנחנו קצת ברקע, בסדר? למה זוגות נפרדים, בסדר? למה זה אחד התחומים הכי מורכבים שיש לנו באנושות? אז רגע לפני שאתם קוראים ככה את הדברים הסטטיסטיים, יש כמה דברים שלא רשמתי פה. זוגיות, מערכות יחסים, הם מפגש של, לא רק של שני אנשים ושל שני דמויות, אלא של תיק ענק, מלא בפצעים, מלא בדימויים, מלא באמונות. תחשבו כמו משהו, אפילו לא תיק, ספרייה, בסדר? שתי ספריות ענקיות, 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 שנפגשות ובצורה לא מודעת מתנגשות בכל המידע שיש לכל אחת מהם. תבינו כמה מורכב זה, בסדר? ואנחנו לא, אני מקווה שאני אומרת את המילה נכון, ניחנו, נו, ברכה לי המילה, לא, אין לנו, בסדר? את היכולת לקרוא מחשבות. אין לנו את היכולת לפתור דברים בצורת קסם. אנחנו יצור מורכב כאינדיבידואל. אז זוגיות, בסדר? מערכת יחסים, אבל זוגיות בפרט, כי אנחנו לא רק בזוגיות עם בן או בת הזוג, ואנחנו לא רק בזוגיות עם הספרייה הענקית, אנחנו גם בזוגיות עם ההורים שלנו, ועם ההורים של הבן זוג שלנו, ועם הדמויות המטפלות. בסדר? אתם מתחילים להבין את הקונספט, כמה זה מורכב? אבל רגע, אני אומרת משהו מעודד, זה ממש ממש אפשרי בתוך כל המורכבות הזאת, לפרום את הפלונטרים, להביא קצת יותר בהירות לתוך כל מה שמערפל. אז רגע קצת סטטיסטיקה, ובעיקר עשיתי מחקר ככה על מה שקרה לנו לאורך המלחמות, אבל גם מאז ה-7 באוקטובר. אז כרגע, נכון ל-2026, יותר 2025, 28% מהזוגות בישראל מתגרשים, ואני לא מדברת על זוגות שלא רשומים כנשואים, והם ידועים בציבור, או פשוט זוגות שהם עדיין לא נשואים. בארצות הברית זה אפילו יותר.
רבע מהגירושים, לפי הנתונים, קורים ב4 שנים הראשונות לנישואים, שזה יכול להיות אולי בשורה טובה למי שהוא יותר, וזה גם מאוד מאוד ברור במובן מסוים, כי ב4 השנים הראשונות, לרוב, שוב, יש הכללות, יש ילדים, יש בניית בית, לא, אני לא מדברת על פיזית כסף לבנות בית, אלא לגור ביחד, להתממשק, חשבון פיזי משותף של כסף. הנתון המעניין שב-2024 נרשמו אלפי גירושים חדשים, זאת הייתה עלייה של מעל 5% מ-2023, וזאת הייתה עלייה מאוד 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 חדה, וזה כל הזמן הזה של 7 באוקטובר, איראן, הלחץ והסטרס. זה מאוד מאוד מאתגר את הזוגיות שלנו. תכף אנחנו נלך אל הכלי, אבל זה מכביד עלינו, וזה גורם לנו ממש בצורה לא מודעת, אף אחד מאיתנו לא אשם, כמו לשאוב את כל החיים מתוך הזוגיות שלנו, ועד מה אנחנו נשארים, קצת פחות זוג, או מאוד מאוד מרוחקים. תמיכה, טיפול ומצב כלכלי מאוד מאוד משמעותיים, על היכולת של הזוג להתמודד. הנתון שהיה מעניין זה שרק 15% מהזוגות פונים לייעוץ זוגי לקבלת עזרה, שזה מובן לי, ומאוד מאוד חבל, כי זה מה שעוזר, אבל זה מאוד מאוד מאמת. יש? זה אמיתי? מעניין? מתחברים? פחות מתחברים? שאלות? כן. מעניין מאוד. Yes. אז לפי ג'ון גוטמן, שהוא אחד החוקרים, הוא חקר עשרות אלפי אלפים, בסדר? של זוגות לאורך 50 שנה, אחר כך תבררו, הוא יודע לנבא בצורה של 96% דיוק, גירושים. אני עושה על זה הרצאה ממש על המחקר שלו בספטמבר, אתם מוזמנים להגיע. ובקטנה אני נותנת לכם פה טעימה, שהוא מצא, הוא קרא לזה 4 הפרשים, שיש 4 פרמטרים, שאם הם נמצאים בתוך הזוגיות שלנו, הם מנבאים גירושים. ובואו תגידו לי אם אתם מוצאים את 4 הפרמטרים האלה בזוגיות שלכם, סוד, זה ככל הנראה קיים. אז הראשון הוא בוז ולעג. אז בוז ולעג זה כזה גלגול עיניים, זה כל מיני תגובות כאלה, זה יכול להיות ברמה יותר גדולה של משהו, לצחוק אחד על השני, אבל לא בהומור נחמד. ביקורתיות זה אחד מהפרשים הגדולים ביותר, ביקורת שהיא לא ביקורת בונה, או לא נחמדה, לא משנה איזה, בסדר? ביקורת כשהיא מקיימת בתוך הזוגיות שלנו, היא חלק מלנבא גירושים, ממש ככה. הסתגרות זה המקום שבו אנחנו יכולים להתנתק, בסדר? להיעלם, פשוט לקום וללכת, לנתק בפרצוף, אבל זה גם משהו שהוא רגשי. בסדר? זה הרגע, הדבר הזה שאנחנו כמו מתעלמים. ואני חושבת שזה הסתגרות והתעלמות, כאילו כתבתי פה התגוננות, מתוך המקום של תקיפה, בסדר? וגם, בוא נגיד הסתגרות והתעלמות, התעלמות זה ממש שימת בצד את הבן זוג שלנו, והתגוננות זה אותו מקום של תוקף, בסדר? או מגן על עצמי בעזרת, רגע אני אגיד בעזרת תקיפה, תכף אנחנו אולי נרחיב על זה, אני פשוט לא רוצה להיכנס מאוד לתוך הכלי הזה, לתוך 4 הפרשים. האם עם יד על הלב, אתם מוצאים את הזוגיות שלכם שאחד מהפרשים נמצא בה? בסדר? אני גם אבוא ואגיד שהם מגיעים לביקור בזוגיות שלי. גם אצלכם?
תודה רבה. אחד, מאוד, נכון? זה קיים. עכשיו, אם אנחנו מוצאים שארבעת הפרשים נמצאים אצלנו בזוגיות, אז שלא יפלו פניכם, אנחנו בדיוק על זה. אבל אחד הדברים שאני כבר יכולה להגיד לכם עכשיו, זה שאנחנו צריכים להיות באקסטרה, אקסטרה, אקסטרה תשומת לב לזה. כי אם ארבעת הפרשים אצלנו, באמת ב-96% הצלחה, זה מנבא לנו פרידה. אז אני רגע מזמינה אתכם באמת, בין אם אתם ביחד ובין אם אתם לחוד, לשאול כמה אתם מרגישים שהזוגיות שלכם יכולה להשתפר. אני רוצה להאמין שאם אתם כאן, יש לכם את הרצון. וזה מדהים שהקדשתם את הזמן שלכם כדי ללמוד, כדי להתפתח בתוך המקום הזה. זה כל כך לא מובן מאליו, אני יודעת כמה זה קשה לא רק לפנות את הזמן, בטח ובטח להגיע אל הספה של הקליניקה, בין אם אנחנו לבד ובין אם אנחנו ביחד, כדי לעזור לעצמנו, וזה צעד מדהים. אם אנחנו ככה גם נלך עד הסוף אל תוך הכלי וגם תיישמו אותו, זה בכלל מאוד מאוד יכול לעזור לכם שם. זהו, אנחנו צוללים לתוך הכלי. הכלי הוא גם הוא של ג'ון גוטמן, בסדר? נקרא מודל האיזון הרגשי בזוגיות. אתם איתי? רק סימון, כי אנחנו עכשיו בלב העניין. יופי, יס, איזה כיף. אז דמיינו, מעולה. דמיינו חשבון בנק, בסדר? ממש כמו זה עם הכסף. והוא החשבון בנק הרגשי המשותף שלכם. במקום כסף, בסדר? במקום ממש מטבעות, מה שקורה בפנים זה הזוגיות שלכם, בסדר? יש לנו פלוס ויש לנו מינוס, ממש כמו בחשבון בנק רגיל, נכון? ממש, כאילו, זה ממש אחד לאחד. כשאנחנו בפלוס, בחשבון בנק הרגיל שלנו, עם הכסף, מה קורה לנו? מה אנחנו מרגישים כשאנחנו בפלוס? אנחנו מרגישים רווחה, נכון? אתם יכולים לכתוב לי גם בצ'אט, אני רגע אקפיץ לכם את זה פה. כי אם אתם לא... תפתחו מיקרופונים, תדברו, בסדר? הנה. מרגישים רווחה, נינוחות. רווחה, נינוחות, רוגע, נכון? אושר אולי. יש לנו, אנחנו מרשים לעצמנו, נכון? מרשים לעצמנו להוציא, מרשים לעצמנו לחיות, מרגישים תחושת חיות כזאת, מרגישים טוב שאנחנו בפלוס עם הכסף, כן? מה קורה לנו שאנחנו במינוס? אני רואה פרצוף, זה כיף. מה קורה לנו שאנחנו במינוס? אנחנו מרגישים... מצומצמים, מוגבלים. מצומצמים, מוגבלים, חנוקים, עצבניים, בסטרס, בתחושת הישרדות. אנחנו מרגישים כל הזמן, נכון? גם כשאנחנו לא ממש נכנסים לתוך האפליקציה של הבנק, זה משהו שסובב אותנו כל הזמן, אנחנו כל הזמן בחוויה של תחושת חוסר. כן, אין אמצעים. בול. אז בדיוק ככה, רגע לפני שאני עוברת לזה, בדיוק ככה גם הזוגיות שלנו. אם הזוגיות שלנו היא כמו בחשבון, יש לנו חשבון בנק זוגי רגשי, בסדר? אז כשאנחנו בפלוס, בתוך הזוגיות, בסדר? אני כרגע אל תפרידו את עצמכם, זה לא אני והוא, זה אתם, בסדר? זה העיגול אחד שהוא הזוגיות שלכם. כשאנחנו בפלוס, אנחנו מרגישים מאושרים, ברווחה, באינטימיות, בתקשורת חיובית, אנחנו מרגישים איתנים לקרייססים אפילו שיגיעו, אנחנו באיזושהי הכרת תודה, אנחנו בשמחה, אנחנו באושר, אנחנו באיזשהו ביטחון להביע את עצמנו, נכון? אנחנו בהפריה הדדית, אנחנו בתחושת קרבה, ככה נראית זוגיות כשהיא בפלוס.
אנחנו בחיי מין יותר מסופקים ומספקים, אנחנו הרבה מאוד מאפיינת את תקשורת. ואיך זה נראה בחיים האמיתיים שלנו, שאנחנו במינוס, בסדר? בחשבון בנק הזוגי הרגשי. אנחנו קודם כל בסטרס, עוקצניים, עצבניים, ביקורתיים הרבה הרבה יותר. אנחנו רבים הרבה יותר. אנחנו מרגישים רחוקים, אנחנו מרגישים שאנחנו לא רואים אחד את השני, אנחנו נוטים להתמקד בחסרונות אחד של השני, אנחנו מרוחקים פיזית, אנחנו אולי גם אפילו כבר לא נוגעים אחד בשני, להחמיא אחד לשני, לפעמים אני רואה זוגות שהם באמת, הם עוד אוהבים, והוא אומר לי, ממש קשה לי להחמיא לה, אני כבר לא יכול להחמיא לה, אני כל כך כועס עליה, שלא בא לי להחמיא לה. אני יודעת שהוא אוהב אותה, גם הוא יודע את זה, אבל זה ממש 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 קשה, זה באמת באמת קשה. אנחנו באיזושהי תחושת בדידות אפילו בתוך קשר, בסדר? זו המינוס. כתבתי פה עוד, יש פה הרבה מלל, אבל אני רציתי שתראו איפה אתם מוצאים את עצמכם. אז אם אנחנו בפלוס, אנחנו ברווחה, אם אנחנו במינוס, זה לא רק בצמצום, זה תחושות מאוד מאוד קשות, והאפס הוא מן האמצע. אבל בעצם זה לא בנק רגיל, נכון? אין לנו שם כסף, אז בבנק הזה, כל אינטראקציה בינינו, בין בני הזוג, היא משיכה או הפקדה. בכל הפקדה זה בעצם כמו כסף שנכנס. נכון? משכורת נכנסת, מענק נכנס, לוטו, בסדר? אבל תחשבו שכל הזמן, כשנכנס לי עוד ועוד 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 כסף, הפלוס שלי גדל. ויש לי אינטראקציות שהן בעצם מושכות כסף מתוך הבנק הזוגי הרגשי שלנו. אני מזכירה לכם, זה כאילו אתם, זה הזוגיות שלכם, זה העיגול של הזוגיות שלכם. אז כל הזמן יש משיכה, ומשיכה, הכסף יורד. קניתי ספה, משכנתה, הלכתי לאיקאה, יש בעיה בצנרת, החלון נשבר, בסדר? משיכות, מוציאים כסף. אבל פה זה על אינטראקציות, זה על חוויות, זה על מה שקורה ביניכם. אני רגע חוזרת רק כדי לוודא שאתם איתי. יש שאלות עד כה? קצה. יופי. כן. רצית לשאול משהו? לא, לא, הכל בסדר, תודה. קצה. אז תהיו איתי, כי אנחנו עכשיו, זה ממש הלב של העניין. אז אנחנו, מן הסתם, נכון? אנחנו רוצים לחיות בתוך הפלוס. עכשיו, תחשבו שככל, כמו עם הכסף האמיתי, שככל שהמינוס שלנו יותר גדול, מה אנחנו נצטרך לעשות? תזרים, נכון? אנחנו צריכים להכניס יותר ויותר כסף. אז ככה גם לתוך הקשר שלנו. אנחנו נצטרך להפקיד ולהפקיד ולהפקיד. אני עכשיו הולכת ללמד אתכם מהן הפקדות ומהן משיכות, כדי שנתחיל להפנים, ואני עובדת עם זה בחיים האמיתיים שלי. תשמעו, הבן זוג שלי ממש מדבר איתי לפעמים ואומר, יפה שלי, אבל את משכת עכשיו, אז תני לי רגע. ואז ככה אנחנו לפעמים מדברים, בסדר? הוא אומר, אז משכת עכשיו, אז תפקידי, ואז אנחנו, בסדר, בהומור יכול להיות גם. אנחנו במודעות לזה כל הזמן. את יכולה רגע לדייק שוב פעם מה את מגדירה משיכה ומה את מגדירה הפקדה? בוודאי, עכשיו אני הולכת ללמד את זה, עוד לא הגדרתי. חשבתי שפספסתי, לא, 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 ממש לא פספס. זה בדיוק זה, אני רק נתתי הקדמה שאנחנו כל הזמן בתשומת לב לזה, אז אני רק רציתי שתהיו במיינדסט של המשיכות וההפקדות. בואו נלמד רגע מה הן משיכות. משיכות הן בעצם כל אינטראקציה שלילית, בסדר? כל 4 הפרשים שדיברנו עליהם קודם, בוז, ביקורתיות, הסתגרות, בסדר? התגוננות, תקיפה, זה
משיכה, אני מושכת כסף, ריב, נזיפה, בגידה באמון כמובן, התרחקות, שלא נדבר על אלימות, כל חוויה כזאת היא משיכה. אני רשמתי פה דוגמאות קטנות שהן מתוך ממש מטופלים בקליניקה, בסדר? אבל למשל, דוגמה לביקורתיות, זה איך שכחת להוציא עוד פעם את הילדים מהצהרון, איך זה לנקבה, את שכחת להוציא את הילדים מהצהרון, את לא מסוגלת לנהל את הלוז שלך, בסדר? טבעי, קורה, אנחנו רבים, משכנו. תכף אני אגיד דגש, אנחנו לא נמנעים ממשיכות לחלוטין, כלומר, זה לא ריאלי במובן מסוים, אנחנו רוצים אולי כמה שפחות, אבל משיכות קורות, נכון? סטרס, מילואים, מלחמה, יש דברים שהם ממש יכולים לסחוף אותנו, בסדר? גלגול עיניים, צחקוק על איזשהו חלום שאני רוצה לעשות, זה גם סוג של משיכה. ללכת באמצע הריב ולהגיד, טוב, די, אני לא מקשיבה לך עכשיו. זאת גם משיכה. זה חוסר כבוד, בסדר? ממש, אבא שלכם קיבל קידום, אבל זה רק כי הבוס שלו פרש. זה ממש שיחה שהיא אמיתית, קרתה בחיים האמיתיים, שככה הגיע הבעל הביתה וסיפר על הקידום, והיא ככה צחקקה לה ואמרה, טוב, הוא קיבל קידום רק כי הוא פרש, זה היה הסיבה שאבא שלכם. משיכה. אז מה הם? בסדר? בוא נעשה, אוקיי, הנה, יופי. עשיתי תרגיל על משיכה. קחו את זה רגע ברצינות, אפילו בתוך הראש שלכם, רק כדי להבין את העיבוד. בואו נכתוב עם יד על הלב, בלי להאשים, אל תתכנתו את האשמה בראש שלכם, זה לא רלוונטי, אנחנו רוצים לזהות. 3 משיכות שאתם עושים בזוגיות שלכם, אולי אפילו שקרו היום, אבל משהו שהוא ככה באיזה אהלן כזה. אני אפילו ככה משתתפת איתכם וכותבת לעצמי, אני לוקחת לי פה דף, וזה יהיה בדיוק הזמן שאנחנו נעשה את זה. יאללה. את יכולה לחזור לשקופית הקודמת שנראה את המשיכות? כן, בטח. ושוב אני אומרת, משיכה היא כל אינטראקציה שלילית, בסדר? היא כל אינטראקציה תראו משהו שמוציא את הכסף מהחשבון הרגשי שלכם. הכסף הוא אינטראקציות. אז מה מושך, מה מוציא את החיים מהבנק? אז זה לא משנה רק שזה בדיוק כתוב כאן, תקחו את זה, אני רוצה שתפעילו את הראש. אז אני רק כותבת, יאללה. יש? מישהו רוצה ככה לשתף? רק לצורך הדוגמה. בסדר? לצורך הדברים מתוך החיים האמיתיים. אני אתחיל, בסדר? ממש לפני כמה ימים, יש לנו תינוקת בבית, ואני הייתי על הקצה, אני לא ישנתי, אני הייתי גמורה, ואני מנסה להרדים את התינוקת, והיא לא נרדמת, ואני שומעת את בעלי תוך כדי שוטף כלים, וכאילו עושה רעש. עכשיו, זה לא היה באמת רעש ממשי, שבאמת מה שהפריע לילדה לישון, אבל אני בפנים בוערת. ואז אני יוצאת החוצה ואני אומרת, לי באמת? אמיתי עכשיו אתה שוטף כלים שאני מנסה להרדים אותה? אז יופי, אז עכשיו היא לא נרדמת, ועכשיו אתה תרדים אותה אתה. די, אני לא יכולה, אני הולכת, ביי. לא באמת הלכתי, אבל זה היה מין כזה, אני לא יכולה יותר. משיכה? יש לכם עוד משהו? עוד דוגמה? אולי אני ככה פירטתי, אבל זה יכול להיות גם ביקורת, ריב. תכתבו לי קצת, אפילו אם אתם לא כותבים, פותחים את המיקרופון. לי יש דוגמה, אני מקווה שאני מדייקת לכוונה.
אבל למשל, כשאנחנו חוזרים הביתה, אז בעלי צריך יותר רגע שנייה, הוא חזר הביתה, ויש לו כאילו איזה state of mind כזה יותר רגוע, ואני, איך שאני חוזרת הביתה, אז אני ישר חושבת מה צריך לעשות בבית. אז לפעמים יוצא שאני אומרת לו, ממי, אתה יכול לבוא רגע, בוא תראה מה עושים פה, בוא תחשוב איתי רגע, כאילו אני יוצרת לו איזשהו לחץ. את מהממת. את חושבת שזאת משיכה, שבעצם את יצרת משהו שלילי אצלו, ולכן את אמרת את זה כמשיכה? כן, בוודאי, כי אני מכירה אותו שהוא צריך רגע איזשהו מדרג מסוים, ושנייה לא שמתי לב לזה, אז יצר אצלו לחץ. אז זה מהמם, וזה דווקא תודה שאת מביאה את זה. אפשר לצורך העניין להגדיר פה שזה משיכה קטנה, אבל זה לא באמת משיכה כמו שג'ון גוטמן מגדיר אותה, כי היא לא אינטראקציה שלילית. אם היית באה וחוזרת הביתה, בסדר? ונגיד כועסת עליו, או נוזפת בו, לא אומרת לו, ממי, תגיד, יש מצב שאתה עושה ככה וככה וככה, כשאת מבקשת, בסדר? כלומר, זה נשמע לפחות, שהאינטראקציה היא אינטראקציה חיובית. זה שזה מפעיל אותו, בסדר? או מייצר אצלו איזושהי חוויה של לחץ, אנחנו נכנסים כבר בעצם לעולמות, את זוכרת את הספרייה, שאמרנו יש פה התנגשות של ספרייה, שאנחנו מתנגשים אחד בשני, ולכן אני אומרת שזה כאילו כמו משיכה קטנה, כי יש איזשהו קלאש, יש קונפליקט המשיכה, בסדר? אז יש פה קונפליקטון, אבל זה הרבה יותר, במובן מסוים קטן, בסדר? מאשר אם היית ככה, יוצאת עליו, או כועסת, או מאשימה, או תוקפת, שזה כמו אחד מארבעת הפרשים. אז בואי נגדיר את זה כקונפליקט, זה גם משיכה, מהמם. אני מקווה שזה דייק לך. דוגמה טובה. עוד מישהו רוצה להעביר רגע דוגמה? טוב, אז בינתיים אני ממשיכה. הפקדות. אחד החשובים. מה הם הפקדות? ההפקדה היא כל אינטראקציה חיובית, היא מילה טובה, היא מחמאה, היא התנצלות, היא להגיד תודה, היא לראות אחד את השני, היא לעשות איזשהו מעשה שאני יודע שהוא יעשה טוב, היא ליטוף, זה מגע, זה חיבוק, זה אפילו ברמת להחליף למצעים שהיא הכי אוהבת או הכי אוהב. זאת הקשבה, זה להיות פנוי, זה לרצות לקבוע דייט, זה לעשות דייט, זה לזכור פרטים חשובים, זה לתמוך אחד בשני רגשית, בסדר? זה כמובן מתנות או מחוות קטנות. כשאני, נגיד, לפני כל הרצאה שאני עולה, בעלי מכין לי כוס מים ותמר ושקדים. אף פעם מעולם לא ביקשתי, תמיד כל פעם מחדש שהוא עושה את זה, אני מופתעת. כאילו, כל פעם מחדש אני מופתעת, וכשאני מסיימת, אני עכשיו אפילו פשוט שומעת את הקשקש, כאילו מחכה לי ארוחת ערב. זה לא משהו שהוא מובן מאליו, אבל זאת הפקדה. בסדר? הפקדה. הערכה והכרת תודה. כל פעם שאנחנו אומרים תודה, זאת הפקדה. כמובן שאנחנו מדברים פה על מחמאה. גם גמישות, בסדר? בטח אנשים פה הם ילדים, גמישות והתפשרות, שיח, תקשורת, בסדר? הוא מאוד מאוד מיטיב לזוגיות, והוא מייצר הפקדה, למשל, אם, הנה, כתבתי את זה ממש פה, אני מזיזה את הלוז שלי כדי שהוא יוכל ללכת להיפגש עם חברים, או כדי שהוא יצא לרוץ. זאת הפקדה. עצם ההתגמשות הזאת שלי. שיתוף פעולה ביחד, תכנון ביחד, זאת הפקדה. בואו נעשה תרגילון, נכתוב, כדי לדייק, 3 הפקדות שאנחנו יכולים לעשות. בסדר? גם אם זה ערב, בואו נחשוב על 3 הפקדות שאנחנו יכולים לעשות עוד היום. אני כותבת לי, זה הזמן שלכם, זה.
אני קצת מיומנת, אז אולי כתבתי מהר. אני נותנת לכם עוד דקה. אם אתם לא מצליחים לחשוב על משהו היום, אז אתם יכולים מבחינתי גם לחשוב על מחר בבוקר, או על המשך השבוע. בואו נשתף. עכשיו את זה בטוח אתם רוצים לשתף. אנחנו רק את הכביסה המלוכלכת, אנחנו לא רוצים. אז אני אגיד לכם מה אני כתבתי. קודם כל, אני כתבתי 4, כי מבחינתי חיבוק, בסדר? אני אתן חיבוק זאת הפקדה, אני אתן נשיקה זאת הפקדה, אני אגיד תודה שהוא עזר לי לארגן לי ולהתארגן פה להרצאה, ואז פתאום אמרתי, רגע, אבל מה עוד אני יכולה לעשות? בסדר? הייתי צריכה רגע לשפשף את הראש, וכתבתי שאני לרגע יכולה להגיד לו למה אני אוהבת אותו היום. ממש היום. אתם יכולים להגיד לי מה אתם חשבתם, מה אתם כתבתם? גם אם זה קטן, זה לא מפורט כמוני. תכתבו לי בצ'אט, תפעילו רגע מיקרופון, בוא נשמע. שווה לעשות את התרגיל הזה לעצמכם. יש לי האמת איזושהי שאלה בסיסית כזאת, דווקא על המשיכות. יכול להיות דבר כזה, למשל, היה כתוב בביקורתיות, שבעצם, כאילו, פשוט ביקורת, ואז אני אומרת לעצמי, יש לפעמים אנשים שבצורת דיבור שלהם, הם לא מרגישים שהם ביקורתיים, הם מבחינתם אמרו עובדה לצורך העניין, זה היה חוסר אחריות, שלא לקחת את הילדים מהגן היום, סתם משהו, הדוגמה שהייתה כתובה. אז, וזה כמובן יוצר פערים בשיח, כי זה יכול להשתמע מצד אחד, יש בזה מן הנכון, זה היה מעשה מסוים שצריך לקחת עליו אחריות, מצד שני זה לא נותן פתח לשיח, אז איך אני מביאה... מה לא נותן פתח לשיח? אם אני אומרת שזה היה חוסר אחריות? אני מניחה שאם הייתי שומעת את זה, זה היה מאוד סוגר, כאילו, זה היה גורם לי להרגיש לא נעים, כי מצד אחד יש בזה משהו נכון. מצד שני, השיח יכול להיות מאוד סוגר, כי זה גם מוחלט כזה. זה לא פתח לשיח. אז אני כאילו קצת טועה בבסיס, כאילו, אני אענה לך על זה. איך אני גם מזהה שזה, כאילו, זה משיכה כי זה מרוקן, אבל כאילו, הבנת מה אני מתכוונת? לגמרי. אני עונה לך על זה, ואני אפילו אתן קצת מתוך קצת, יש לי פה גם הרצאה על ביקורת, את יכולה להיכנס אליה, אבל אני ארחיב עליה, בסדר? קודם כל אני מזכירה, משיכות יקרו בתוך הקשר, אנחנו לא נמנעים מכל משיכה, בסדר? תכף אני אסביר את החוקיות, אני כרגע רק מלמדת אתכם את השימוש של הכסף, ויש חוקיות מסוימת, בסדר? ותכף אנחנו נעמיק בה. אבל אם אני פספסתי לקחת את הילדים מהגן, ואז הבן זוג שלי אומר לי, ויש 2 דרכים, בסדר, אני רגע צוללת לתוך הביקורת, אנחנו בעצם מדברים על משוב, נכון? מהי ביקורת? אנחנו מדברים, נכון? זה דרך תקשורת. אז יש לנו משוב, אנחנו מעבירים משוב אחד על השני, ויש ביקורתיות, בסדר? שיש הבדל קטן. פה, אם הבן זוג שלי יבוא ויגיד לי, יפה שלי, או לא יפה שלי, בסדר? כי יפה שלי זה גם מאוד הפקדה, כן? אבל הוא יגיד לי, תקשיבי, זה היה ממש חסר אחריות מצדך, לא להגיע בזמן, בסדר? זה היה חסר אחריות, אני סומך עלייך, הילדים סומכים עלייך, אז יש משיכה, בסדר? אבל אם אנחנו בתוך שיח, וזאת הייתה האמת, בסדר? לא היה לי פאנצ'ר, לא עצר שום דבר, כאילו, אני לא מדברת אני רגע הולכת על שכחתי, בסדר? כי מה זה חוסר אחריות? חוסר אחריות זה שאני לא באחריות, אבל אם אני כן באחריות, והלכתי, והייתי בדרך, וקרו דברים, נכון? אז זה לא בדיוק חוסר אחריות, אבל אנחנו בעצם נכנסים, האם זה קרה? כמו שאת אומרת, קרה. אז אני אומרת, נכון. אני הייתי פה בחוסר אחריות. זה קשה לי עם זה, אני מצטערת על זה, כלומר, אני מקשיבה למשוב. אם הוא אמת, אין לי מה להתנגח בו. אני בתוך הביקורת, אני כבר קצת יצאתי מתוך הבנק, תכף אני אחזור אליו. בסדר? אנחנו מדברים ובעצם
משווים אחד את השני כדי ללמוד, כדי להתפתח, כדי לדעת מה מפריע אחד לשני. ביקורת, אולי אפילו הדוגמה הזאת היא לא מדויקת, בסדר? אבל ביקורת זה כמו לבוא ולהגיד, אתה אף פעם לא דוחף את עצמך למעלה להתקדם בעבודה. אתה איש עצלן. זאת ביקורת. זאת אומרת, משיכה זה לא איך אני מפרשת את זה. זאת אומרת, משיכה זה לא איך אני תרגמתי את מה שהוא אומר. זו הכוונה? את שואלת שאלות מעולות, זה מורכב כדי לפשט, בסדר? כי בעצם אנחנו בפרשנות, בסדר? כל הזמן. אבל משיכה זה משהו שמרגיש שמשהו נמשך מתוך הקשר. לצורך הדוגמה הזאת, באמת כמו שאמרתי, זה להגיד, את חסרת אחריות שלא לקחת, יש פה משיכה. בסדר? אמרת עכשיו משפט שכן, שזה בעצם בהתייחס לקשר, כן, הבנתי אותך. אם הוא יגיד לך איזה יפה את, ואת תגידי לי, אני פרשנתי את זה בראש שלי, שהוא רק חושב על החיצוני שלי ולא על הפנימי שלי, אז אנחנו בטריקיות פה, אם אנחנו נכנסות לפרשנות עד הסוף, כן? ויש כאלה שלא תטעי. בסדר? יש כאלה מי שאמרה, הוא יפה, והיא נעלבה. ואתה לא נעלבת. ואומרת, כי אין לי אופי? מה זה משנה שאני יפה? בסדר? משהו נורא. אז יש לנו כל מיני באמת רבדים ומורכבויות, אבל משיכה, בגלל זה אני אומרת, אל תתפסו לתוך המילים, תחשבו על כל מה שהוא אינטראקציה ששואבת בתוך הקשר. וככל שאנחנו בתוך איזה שהם, אתם יודעים, קונפליקטים קטנים, ערך עצמי נמוך וזה, אז המשיכות הן אולי קטנות יותר מאשר הדרמטיות, אבל כן. יופי. אז היינו בהפקדות. הפקדות. עכשיו תביאי לי הפקדה. מה כתבת בהפקדה? מה עוד? בואו נראה שמות, בואו נתקיף פה קצת אנשים. סתם, אני לא רוצה להתקיף, אבל יש לכם את זה? בסדר? אני רוצה לעבור לחוקיות. תכתבו לי משהו אחד, מה אתם יכולים לעשות היום להפקיד? נשיקה, חיבוק, אפשר? להביא אחד לשני, להגיד איזשהו תודה על משהו שקרה היום. היום ערב ט"ו באב. אני לא מאמינה שלא התייחסתי לזה, תראו איך שכחתי. יפה מאוד. אוקיי, בואו נלך לחוקיות כדי שתבינו את זה עד הסוף. אז חייב, בסדר? הבנו את הכסף, נכון? משיכות, הפקדות, משיכות, הפקדות. הפקדה, מכניסים כסף. אנחנו בטוב, אנחנו בכיף, רגע, אני לא רוצה שתקראו את זה. אנחנו בטוב, אנחנו בכיף, אנחנו מרימים. עכשיו תחשבו על זה, ככל שאני יותר מפוצצת בכסף, מה יקרה שתהיה לי משיכה מאוד מאוד רצינית? אני עדיין אשאר בפלוס. אז ככל שאנחנו מפקידים יותר ויותר, ומצליחים לעלות מעל האפס, בסדר? נגיד אנחנו באפס, הזוגיות שלנו באפס, וזה קורה, יש לנו זוגות שאנחנו נמצאים באפס, בסדר? אנחנו לא פה ולא שם, ואז יש משיכה וירדנו. ואז יש עוד משיכה וירדנו, ואז יש הפקדה וקצת עלינו, ואז זה כאילו מין, כל הזמן אנחנו קרא טיק באיזשהו מינוס אפס, טיפי מעל האפס, אבל זה לא נותן לנו אוויר. אז ככל שההפקדות שלנו הן יותר בכמות, לא בגודל, בכמות, אנחנו יותר ויותר יציבים לדרמות, לקרייססים, למשיכות, לאמרות שמתפלקות לנו, לנגיעה בבטן הרכה של בן או של בת הזוג שלנו, בסדר? בדיוק לפרשנות הזאת שהוא לא הבין אותי נכון, בסדר? וגרם לנו לאיזשהו קלאש. אוקיי, עכשיו איך זה עובד? זה לא עובד כמו כסף רגיל, זה לא על כל שקל הוא פלוס ומינוס, יש לנו יחס של 1:5, חברים. זה אומר שעל כל משיכה אחת, כדי לאפס אותה, אנחנו צריכים לבצע 5 הפקדות. בואו נגיד את זה שוב, על כל משיכה אחת, אני אמרתי לבן זוג שלי, למה אתה שוטף את הכלים שאני מרדימה? בסדר? עכשיו אני צריכה להפקיד 5 הפקדות. לא רק להגיד סליחה שצעקתי, אני צריכה להגיד סליחה שצעקתי, ואז עוד ועוד, בסדר? ככל
זה יהיה ככה בסמוך, זה יהיה נחמד, אבל זה לא חייב. בסדר? כמובן לא שנה אחרי על תפקידו, כן? אבל אנחנו, כתבתי פה משהו שהוא חשוב. אם אנחנו בפחות הפקדות וביותר משיכות, משיכות כבר יתפרשו כאקט שלילי הרבה יותר מאשר מה הדבר עצמו. נגיד את זה שוב, אם אנחנו לא מפקידים מספיק, בסדר? אז כבר כל משיכה, בין אם היא קטנה ובין היא גדולה, היא מרגישה הרבה יותר ממה שהיא. ולפעמים אנחנו באמת מרגישים שאנחנו רבים, שאנחנו לא בטוב, שאנחנו בסטרס, ואנחנו פשוט במינוס. אנחנו פשוט בחוסר איזון עם ההפקדות ועם המשיכות שלנו, ואנחנו באיזשהו הצטברות כזאת של מינוס מאוד מאוד גדול. עכשיו, התנצלות היא הפקדה? כן. כן, בטח, בוודאי, התנצלות היא הפקדה. וגם אני מתנצלת, אני אומרת סליחה, וגם לראות אחד את השני, לראות את הכאב, לראות שעשיתי משהו לא בסדר, או לראות, אפילו לא שעשיתי משהו לא בסדר, אלא לראות את הפגיעה שלך, את איך אתה רואה את הדברים, בסדר? ולהבין אותם, זאת גם הפקדה. כל אינטראקציה חיובית, מקרבת, היא הפקדה. אנחנו לקראת סיום, אבל רק כדי להטמיע את הדבר הזה, בעצם אנחנו מדברים פה על שמירה של איזשהו מאזן. אגב, האם עכשיו, כשאני אומרת לכם על השיחות עם הבן זוג שלי, אתם מבינים את הכוח שיש לדבר הזה, בסדר? אנחנו 6 שנים אנחנו מתרגלים את הדבר הזה כבר, וזה כל הזמן חי, בטח ובטח עם ילדים, וכל הזמן בתוכנו, זה גם בתודעה שלנו, בסדר? זה כל הזמן שזה יהיה רץ מאחורה, וגם לפעמים פיזית, ממש, היה לנו איזה טיול מתישהו, והוא היה מאוד מסוגר, הוא היה בסטרס, הוא היה לו בטוב, לא עליי, אבל הוא היה לו בטוב, וממש יכולתי להרגיש את עצמי נסגרת, כועסת, מתעצבנת, ואומרת, רגע, תפקידי, בתוך הראש שלי, תפקידי רגע. זה כמו לחמצן את הזוגיות בחמצן, בסדר? ושוב אני מזכירה, ככל שאנחנו יותר עשירים, אז כל אולי משיכה שתהיה, אנחנו פחות נרגיש אותה, היא פחות תטלטל אותנו, והיא פחות תטלטל את הקשר. נכון? כמו שעכשיו מס הכנסה רוצה לקחת, אם אני עשיר, זה פחות תטלטל אותי, מאשר אם אני נכנס למינוס מאוד גדול. אז אני עשיתי לכם טבלה, אתם יכולים ככה לצלם אותה, אפילו זו טבלה כזאת על שמירת המאזן. אני אתן כמה דקות לרגע שאם אתם עוד בא לכם להטמיע את זה עד הסוף. אולי אפשר לקבל את המצגת או את השקופית איכשהו? כי פשוט אני רואה את זה נורא נורא קטן. תנסו, יש בגוגל כזה מין ריבוע, ואז אפשר להגדיל את המסך של המצגת. אצלי יש לפחות מין כזה ריבוע כזה, ואז אפשר לעשות אותו רק ממש את המקום של השקופית, כאילו אפשר גם לנעוץ אותו וגם להגדיל, שירל, תזכירי לי אחר כך, יש פה מגרופה, לשלוח לכל אנשים שבהרצאה את התרגיל. יש לי דף שהכנתי על זה, אני אשלח, בסדר? נשלח משהו? אני אשמח, כי מצאתי את מה שאמרת, אבל זה מראה את כל המשתתפים, ואז המסך מתחלק. סבבה, בסדר. אני אדאג לזה. אני אדאג לזה, ואני על זה. כנראה שתמיד יהיה צד שיותר יעשה הפקדות מהצד השני, שאלה מעולה, איך אפשר, אני רגע מקריאה אותה, כנראה שתמיד יהיה צד שיותר יעשה הפקדות מהצד השני, איך אפשר להצליח לא ליפול ולהתבאס על הצד השני, ואז בעצם להיגרר לחיובים, נכון? למשיכות. אז אחד הדברים המאוד מאוד מאוד חשובים בכלי הזה, זה שזה לא משנה מי וכמה עושה את ההפקדות או את המשיכות. בטח שלא את ההפקדות. אין התחשבנות. 0.
אני אומרת את זה ותכף אני אסייג משהו קטן, בסדר? אבל למען האיכות, בסדר? כלומר, איך שג'ון גוטמן מביא את זה, והתנסה, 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 בסדר? גם ברמה האישית, אני רואה את זה גם במטופלים. כשאנחנו נכנסים למי עושה ומי מפקיד יותר לזה, אנחנו בהתחשבנות, התחשבנות זאת משיכה. אין הבדל, זה לא משנה, בסדר? זה לא משנה מי עושה את זה, כי אנחנו אחד, אנחנו בעיגול של הזוגיות. אנחנו לא אחד, אנחנו 3, אבל בעיגול של הזוגיות שלנו, בסדר? אנחנו אחד עם השני. אז אם אני לאורך היום הרבה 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 מפקידה, מעולה. אם בתוך עצמי, זאת ההסתייגות שלי, בסדר? אם בתוך עצמי אני מרגישה שלא רואים אותי, שלא אוהבים אותי מספיק, שלא מעריכים אותי, שאני לא מקבלת מבן הזוג שלי, בסדר? או מבת הזוג שלי, משהו שאני צריכה, בסדר? אנחנו נכנסים פה פשוט לרובד של התנגשות צרכים או התנגשות ערכים, הרצאה שעכשיו יש לי חשק לעשות אותה. פה אנחנו צריכים לדבר, בסדר? אנחנו צריכים לבוא ולהיות בתקשורת, אבל זה לא ממקום של ההתחשבנות. כלומר, ההתבאסות, אבל למה רק אני מפקידה, ולמה אני ממש, כאילו, אני אומרת את זה בצורה הכי פשוטה, להעיף את זה. ממש ממש בכוח לנטרל את זה. אם אני מוצאת את עצמי מתבאסת על זה מתוך מקום כזה של אגו, אז יש לי עבודה לעשות. היא העבודה שלי. אם אני צריכה מבן הזוג שלי שייתן לי משהו, לא לשמה, אבל רק אני מפקידה. למה אתה לא? לא, זה לא מעניין. אנחנו צריכים פלוס בבנק, נכון? פלוס, זה מה שצריך, זה מה שמעניין אותנו. וככל שזה עולה ועולה ועולה, אז אנחנו בפלוס. אבל אם יש משהו בצורך הרגשי שלי, אז אני אשב ואני אדבר עם הבן זוג שלי. ואז אני אעשה את זה בצורה מיטיבה, אני אעשה את זה בצורה של תקשורת מקרבת, אני הרחבתי פה גם קצת כלים שהם תומכים, אנחנו לא יכולים להעמיק בהם כל כך, כי אין לנו הרבה זמן, אבל יש לנו כל מיני כלים, בסדר, להפחית משיכות, בין אם אנחנו הופכים כל תלונה לבקשה, בין אם אנחנו עושים איזושהי עבודה על רספונסיביות במקום ריאקטיביות, רספונסיביות מהמילה to respond, ולא ריאקטיביות, גירוי תגובה, הוא אמר לי ככה, מה אמרת? לפני הדבר הזה אני רגע עוצרת, מבינה מה הוא אמר, רואה שוואלה זה נכון, ואז אני אומרת, צודק, פספסתי את זה. ויש לנו כל מיני, תקשורת מקרבת, היא גם עוזרת לנו להפחית משיכות, במקום להאשים. עשיתי על זה פרק בפודקאסט, על האשמה והאשמה, אבל למשל במקום להאשים, במקום לבוא ולהגיד, אתה כל הזמן, אני כל הזמן מפקידה, ואתה לא מפקיד מספיק, בסדר? במקום לדבר את זה, אז להגיד משהו אחר, להגיד מה אני צריכה, להגיד, אני מרגישה שאני עושה עבודה, ואני מפקידה לקשר שלנו, והייתי ממש רוצה להרגיש את זה קצת יותר, הייתי רוצה, אבל זה מה שאני רוצה להרגיש, כן? הייתי רוצה אולי שתחזר אחריי, או שתיגע בי יותר, זה בעצם אפילו לא שיחה על משיכה והפקדה, זה שיחה על צרכים בתוך קשר. וזאת נקודה ממש ממש חשובה, שזה לא באמת משנה מי מפקיד. האם עניתי על זה? האם זה מספיק ברור? ואם לא, תשאלו. יש. הדבר הכי חשוב, לפני שאנחנו מסיימים, זה שהעקביות פה, בסדר? עדיף הפקדות קבועות, וככה תדירות, מאשר ג'סטות כאלה ענקיות ונדירות. כלומר, מה? אני הפקדתי וואחד הפקדה, אני קניתי לה טיול הפתעה לשוויץ, שזה מהמם. אבל חודש, בסדר? לא ראית אותה, לא נגעת בה, לא אמרת לו תודה, נפנפת אותו, כל הזמן היית בספורט, הייתי עם החברות, לא הקדשת זמן. זה, בסדר? כל הזמן העקביות הזאת. תחשבו על משכורת, בסדר? תחשבו שמשכורת לא הייתה נכנסת לכם פעם בחודש. תחשבו שהייתה נכנסת פעם בחצי שנה. אין אוויר. אנחנו רוצים, ותחשבו שמשכורת הייתה נכנסת אליכם כל יום.
כל יום הייתם מקבלים את המשכורת שלכם. איזה כיף, איזה פן, איזה אוויר, איזה התרוממות רוח. אז זה כזה. שוב אני מזכירה, על כל משיכה 5 הפקדות. לפעמים אנחנו נצטרך להיות יצירתיים, לפעמים אנחנו נצטרך ככה לחשוב עוד קצת, לחכות עוד קצת זמן, אבל לרוב 5 הפקדות אפשר לעשות אותן מאוד מהר. חיבוק, נשיקה, תודה, סליחה, פרגון, הערכה. בסדר? זה מאוד מאוד מהר רץ. ולסיום, על מה מבוססים? נישואים מאושרים, חברים. על אינטימיות, על מחויבות, על תשוקה, כבוד, הבנה, אמפתיה, הנאה, הבעת חיבה, יחס חיובי אחד לשני. כל אלה הם הפקדות. אז אנחנו שוב אומרים, אנחנו לא מתעלמים מהמשיכות, ממשיכות של החיים, ממשיכות שאנחנו עושים, כי אנחנו בני אדם, אבל המודעות לדבר הזה, היא משנה חיים, היא משנה זוגיות, מערכות יחסים באופן כללי, בסדר? אנחנו יכולים לקחת את הכלי הזה ולעשות אותו עם ההורים שלנו, ועם האחים שלנו, עם חברים שלנו, עם הבוסים שלנו, בסדר? בזוגיות יש פה את השטנץ של הזוגיות שלה. ואנחנו נסיים בכך שתזכרו שכל הפקדה קטנה היום היא השקעה גדולה בעתיד הזוגיות שלכם, אז תתחילו להשקיע כבר עכשיו. האם יש שאלות? אני מקווה שככה המשפט הזה יותר ברור לכם. אני כתבתי פה את תודה רבה, היה הטלפון ממש שלי. מקסים, רק איך אפשר לקבל את השקופית שאמרת. אני יכולה לעשות את זה רק דרך גרופאג, כי אין לי את הפרטים שלכם, או שפשוט תשלחי לי עכשיו, תשלחי לי הודעה בוואטסאפ, אני עושה צילום מסך עכשיו ממש. כן, אני אשמח. בסדר? אז זה הטלפון שלי, אתם מוזמנים לשאול אותי כל שאלה, אם אתם רוצים להגיע לקליניקה, באהבה גדולה, יש פה את האינסטגרם, את האתר, ויש לי גם פודקאסט שאתם מוזמנים להאזין לו. תודה, דבורה, איזה כיף, תודה לכם. אני פה לעוד שאלות, בסדר? תודה רבה, זה באמת היה נהדר. איזה כיף, אני נורא שמחה, למדנו והחכמנו. איזה כיף, תעשו זוגיות טובה, זה הדבר הכי טוב בחיים האלה, באמת. בטח, בעזרת השם. בעזרת השם.